התופעה הזו של ילדים ובני נוער שסובלים מחרדות ומדיכאון ומאובדנות ממש עלתה בשנים האחרונות ושוברת שיאים, וזו ממש בעיה כלל עולמית. ואני רוצה לדבר על זה פה בעצם כמה תובנות של המחקר, על מה יכול לגרום לדבר הזה ומה הורים יכולים לעשות כדי לגדל ילדים חזקים יותר נפשית. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר דדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודראליזציה. בשנים האחרונות, ככה שאני עוסקת בתחום הזה, אני ממש רואה ומרגישה את העלייה במספר בני הנוער שחווים את זה. לפעמים אומרים זה המצב הביטחוני, אבל באמת המצב הביטחוני בישראל תמיד היה רעוע, אבל זה לאו דווקא זה. דווקא מוצאים המסקנות היום מהמחקר הם יותר החינוך של הילדים והגישה שבה היה ועדיין קצת מאוד מאוד פופולרי לחנך את הילדים. הגישה היא הרבה יותר לגונן על הילדים, למנוע מהם להיחשף לסבל, או בכלל מאוד מאוד לעודד ולדרבן אותם על כל דבר שהם עושים. וואו, מדהים, מדהים, מדהים. כשאנחנו אוהבים מישהו, לפעמים אנחנו יכולים לגונן יתר על המידה, ואפילו למנוע ממנו להתאמץ. כשקשה לו, אז אנחנו נעשה בשבילו, ואנחנו נעזור לו, ואנחנו תמיד נהיה שם, ואנחנו. ובסופו של דבר, הילד לא מתמודד עם קשיים, לא מתמודד עם מכשולים, לא מתאמץ יותר מדי, וזה מפתח אצלו בחייו הבוגרים גם פחד להיכשל, פחד מתחייה, ובכלל את זה שהוא לא עושה שום מאמץ כדי להשיג משהו. ופה נכנס בעצם העניין סביב חרדות ודיכאון, כי בעבר כשהיינו יוצאים מכל המסגרות אחרי צבא, אז היינו באמת מקבלים את השוק לראות את החיים האמיתיים, שלא הכל ורוד ולא הכל זה, וצריך באמת להתמודד. ושם היינו חווים את החרדות ואת הדיכאון. היום בני נוער אנחנו רואים כבר שבגיל ההתבגרות כבר יש להם עסקים ומרוויחים מיליונים ויש להם קריירות ויש להם זה, באמת כבר בגיל ההתבגרות מתחילים את החיים, ולכן כבר בגיל ההתבגרות הם פוגשים הרבה פעמים את המציאות שההורה בנה איזושהי מציאות אחרת מהמציאות האמיתית, או שההורה גונן יתר על המידה ולא נתן או עודד מאמץ. והיום המחקר מבין שבעצם מה שצריך לעשות זה לעודד מאמץ. הילדים האלה מחפשים את ההצלחה ברגע, כי כל דבר שהם עשו כילדים ההורים התלהבו ומחאו כפיים, ופתאום אין את זה בחיים האמיתיים. לא כל דבר שאתה עושה מוחאים לך כפיים, אתה צריך להתאמץ כדי שימחאו כפיים, כילד לא היית צריך להתאמץ כדי שימחאו לך כפיים, והדיסוננס הזה יכול לגרום לדיכאון. גם הפחד מתחייה ומכישלון, ופתאום שיוצאים לחיים עצמם, כשאתה מציע למישהי לצאת איתך ואומר לך לא, התחייה הזו, הפחד מכישלון, מקושי חברתי או מקושי זוגי או מקושי בעבודה, או בכלל באמת התמודדות עם החיים האמיתיים ועם החיים עצמם. ולכן היום באמת המדע יותר מעודד, לדוגמה מדריכי הורים, יותר מעודדים לעודד אצל הילד יותר את המאמץ. כשהילד מתאמץ, להגיד לו כל הכבוד שהתאמצת, אפילו אם הוא לא הצליח בסוף, כל הכבוד שהתאמצת. וגם לא למחוא כפיים על כל דבר שהוא עושה. לא כל ציור צריך לתלות אותו על המקרר, לא כל דבר שהוא עושה, להגיד וואו, איזה יופי, יואו, איזה מדהים, וואו. לא צריך ככה יותר מדי להקצין כל דבר, אלא באמת גם לשקף את המציאות. כמובן, תוך כדי שאנחנו מתחשבים בזה שמדובר גם בילד ובילד שלנו, אנחנו רוצים להעצים אצלו כל מיני תכונות, צריך לעשות את זה בצורה נכונה. אני חושבת שהיום כן כדאי להיעזר בהדרכת הורים. יחד עם זאת באמת לא לכולם יש כסף, ויש המון ספרים והרצאות וסרטונים שבאמת אפשר לקבל מהם מידע כדי לחנך ילד שיהיה חזק נפשית. תראו, כולנו נעשה טעויות כהורים, אין מה לעשות. ההורה הכי טוב בעולם עדיין לילדים יש טענות כלפיו, כי אנחנו בסופו של דבר בני אדם, ובני אדם באופן טבעי עושים טעויות, אף אחד לא מושלם. מה שחשוב הוא שאנחנו ניתן לילדים שלנו כמה שיותר כלים להתמודד עם העולם ועם המציאות. דפוסים אפשר לשנות, רק צריך רצון וכוח. ואני יכולה להגיד ככה מניסיון אישי, מה שאני פוגשת אצלי בקליניקה, אנשים שצעירים, באמת הם צעירים, הם בני נוער, שמגיעים, שמאוד סובלים מחרדה ומדיכאון, אך יחד עם זאת
אין להם את המוטיבציה לעשות מאמץ, לעזור לעצמם. ואני נותנת להם כלים ומסבירה להם מה לעשות, ואני רואה שהם חוזרים אליי בלי שהם עשו את זה, פשוט איזושהי, אנחנו אולי נקרא לזה עצלנות, אבל באמת איזושהי הימנעות ממאמץ, כי אני אמור כבר להרגיש טוב, אני לא אמור להתאמץ כדי לקבל את מה שאני רוצה. יש ככה איזשהו דפוס, ולכן בהתחלה אנחנו קודם כל עובדים בכלל על הדפוס הזה, על זה שאני כן צריך להתאמץ, על זה שאני כן צריך לעשות, שצריך להבין שבמקרה הזה ההורה לא יכול לעשות בשבילי, שגם פה בדרך כלל נכנסת מורכבות, וגם פה בדרך כלל צריך גם לדבר עם ההורה, כי ההורה מאוד מתוסכל, ההורה עושה המון דברים, הילד לא עושה כלום, בגלל שזה ככה היה ההרגל, שההורה תמיד עושה הכל בשביל הילד הזה, וזה ההרגל שלהם, ופתאום פה ההורה לא יכול לעשות כלום, הילד הוא זה שצריך לעשות, כי באמת הבעיה נמצאת אצלו. וככה, אם יש לי רק טיפ אחד קטן לתת לכם בסופו של דבר מהסרטון הזה, זה תגדלו ילדים שלא מפחדים לעשות מאמץ, שלא מפחדים להתאמץ, שדווקא מוכנים להתאמץ ומוכנים להיות בדרך רוב החיים, כל החיים, אנחנו תמיד בדרך אוקיי? בדרך לקנות בית. אז קניתי בית ועכשיו אני בדרך לקנות מטוס, וקניתי מטוס ועכשיו אני בדרך לקנות יחטה. אנחנו תמיד נהיה בדרך ואנחנו באמת חושבים, כשיהיה לי את זה, אז אני אהיה מאושר, וזאת טעות. ולפעמים אנחנו מעבירים את זה לילדים שלנו, רק הבעיה שאנחנו נותנים לילדים שלנו את מה שהם רוצים ככה מאוד מהר, ואז הם ככה חיים באיזשהו עולם של אינסטנט, ולהרגיל אותם, לתת להם את זה שאנחנו תמיד בדרך וליהנות מהדרך. בגלל שאנחנו כל הזמן נהיה בדרך לאנשהו. בדרך למצוא זוגיות, ואז בדרך להתחתן, ואז בדרך להביא ילדים, ואז בדרך לגדל את הילדים ולחתן את הילדים, ושיהיו לנו נכדים, ואנחנו תמיד נהיה בדרך והכי חשוב, להיות מאושרים בדרך, ליהנות מהדרך, כי אנחנו תמיד נהיה בדרך לאנשהו. אז ככה שגם הילדים שלכם לא יפחדו להיות בדרך לאנשהו, יוכלו ליהנות מהדרך הזאת, להיות בדרך הזאת, וככה גם זה יכול למנוע מהם המון תסכול ודיכאון וחרדה וייאוש, ואפילו אובדנות, כי זה ייתן להם תקווה שאפשר להשיג כל דבר במאמץ. אם אנחנו ככה מתאמצים, אנחנו יכולים להשיג את הכל. מה שקשה להשיג, אם אנחנו נתאמץ, אנחנו נוכל להשיג אותו. אני מקווה שזה ככה נתן איזושהי נקודה למחשבה. אני כמובן לא מדריכת הורים, ואני לא מתמחה בזה, אני ככה רק יכולה לשתף אתכם מהקליניקה, באמת על ילדים ונוער שמגיעים אליי, ובאמת אני ככה רואה את הדבר הזה וכמה הוא כואב, ויכול להיות שככה הסרטון הזה יוכל ליצור איזשהו שינוי, אפילו הכי קטן, אפילו למנוע מילד אחד לפתח אובדנות או דיכאון או חרדות בעתיד. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק ותשאירו תגובה, כדי שיוכל להגיע לעוד אנשים ולעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!